בואו נרים, מה סוף הערב? עוד קצת, עוד קצת אחי, תן לי. תודה, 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 תודה רבה. טוב חברים, ערב טוב, הרצאה שנייה הערב, אני אפתח אותה בשאלה. מי כאן רוצה תמיד לכוון גבוה? תמיד להיות בהמשכיות, תמיד להיות בהתקדמות, זו אפשר להוריד את היד אחי. לא, אני עדיין רוצה, סתם. אז אני אתחיל ישר עם המסר, אוקיי? מי שיכוון גבוה, יצליח. זה נשמע אולי ככה מאוד מאוד כללי, רק שבסופו של דבר זה משהו שעושה את ההבדל וחשוב תמיד לזכור אותו. מי שמכיר אותי יודע, אני הבעלים של דוקטור לינקדין, אני נותן שירותים לעסקים מכל התחומים. לדוגמה, זה יכול להיות בהייטק, זה יכול להיות חברות, זה יכול להיות עסקים מכל התחומים, זה לא חייב להיות טכנולוגי. והייתה לי לקוחה אחת מאוד מיוחדת. משהו שאתם שומעים עכשיו, תאום רגע, לינקדין זה לעבוד מול חברות, זה בדרך כלל הייטק, זה בדרך כלל באנגלית, אז מה, מאיפה היא באה לך, מה הקשר? זה לא הסיפור על הוגות וכאלה, זה משהו אחר. משתלה, היה לה משתלה, אוקיי, כן. לקוחה שהיא הייתה בעלים של משתלה, אומרת לי, תשמע אבי, אני פה מאזור הדרום, קום למירי, מירי היה לה פה משתלה ככה מאוד גדולה, הגיעו המון המון לקוחות קטנים. המון לקוחות קטנים, כל הזמן קנו פה הציץ, שם איזשהו פרח, פה איזה עץ, דשנים, דברים כאלה, זה בעיקר היה העסק. זה בעיקר העסק והעסק היה עובד, אוקיי, לקוחות קטנים. נפגשנו פעם, יש לנו חברים שותפים, מירי באה אליי אומרת לי, תשמע, שמעתי עליך הרבה, אני עוקבת אחריך, שמעתי טלוויזיה ופה ושם ועיתונים וכאלה. ואמרתי לעצמי, וואלה, מישהו שאני בחיים לא אעבוד איתו, זה כנראה אתה, אני אומר לה, למה? כי זה נשמע לא טוב, נכון? יש מישהו שבחיים אני לא אעבוד איתו, אני כזה, מה לא בסדר? אמרתי, לא, אתה מדבר על לעבוד עם חברות, זה מה אני אעבוד עם חברות? אתה מדבר על לעבוד עם חברות? אמר לה, כן, תשמעי, זה עסקאות יותר גדולות בסוף, בוחנים את זה. את רוצה לעשות עסקה של 20 שקל או של 2,000 שקל, של 10,000 שקל? אמרתי, תשמע, יש לנו דברים כאלה, עסקה של 2,000 שקל, יש לנו מוצרים כאלה, רק שאנחנו לא מוכרים אותם בדרך כלל, זה אחת לשנתיים, ברמה כזאת. אני אומר לה, אוקיי, ומי הלקוחות? אני אומרת לי, תשמע, מדי פעם מגיע איזה מישהו אחד עשיר, והוא רוכש את הדבר הזה. מדי פעם, מה זה מדי פעם הזה? אחת לשנה, שנתיים, שתבינו. להחזיק מוצר כזה של 2,000 שקלים, 5,000 שקלים, לפעמים 7,000 שקלים, יש למשל סוקולנטים, מישהו יודע מה זה? סוקולנטים, יש, למשל, יש פרחים ויש קקטוסים. אחד מהסוגים של הקקטוסים הוא נקרא סוקולנט. הוא יקר מאוד, אפשר בדרך כלל השירים שמים את זה במשרדים, פרח מיוחד מאוד, לא צריך להשקוט אותו יותר מדי, יש לו המון סגולות ודברים כאלה, ובגלל זה גם הוא נורא יקר, אלפי שקלים. אוקיי, יש גם בכמה מאות, יש גם בכמה אלפים. ואמר לו, אוקיי, תגידי, הרגע, המוצר הזה, אמרת לי, תשמע, לא צריך למכור לי, עזוב. נפרדנו כידידים, הכל טוב ויפה. אחרי 3 שנים אנחנו נפגשים שוב, היא אומרת לי, תשמע, לא תמיד מה קרה, אני אומר לה מה? היא אומרת לי, תשמע, אנחנו פה בדרום, בא אליי איזה לקוח אחד, מסתבר שהוא עובד באינטל, אפילו לא ידעתי, עשה פה איזושהי קנייה גדולה, אמרתי לעצמי, תשמע, יש פה אפשרות לעבוד עם האנשים הגדולים. פתאום ככה נפתחה לה המוזה. אמרת, גידי, איפה היית לפני? היא אומרת לי, תשמע, אני משתלה שבצרך הכל כמה שנים פה עסק קטן, למה שיבואו אליי? ככה היא באה אליי, אמרת לי, למה שיבואו אליי? כאילו, מי אני בכלל? שאני אמכור משהו ב-2,000 שקל, אז אני מחזיקה, כי אמרו לי, הצליחו להשחיל לי את זה, היא אומרת. יש לה ספקים, הספק הצליח להשחיל לה, והיא כועסת על עצמה. למה, מה עשיתי, סתם בזבזתי כסף, והיא ממש כועסת, אמרתי לך, חכי, בואי נמכור את זה. אמרתי, תשמע, עכשיו אחרי שהוא בא, אותו לקוח שהוא מנהל באינטל, אמרתי, אני מבינה שאני יכולה למכור יותר. אמרתי, לדעת מה הבעיה שלך? התחלנו לעבוד, לכוון גבוה. אוקיי, באותו רגע שהמוכר הצליח למכור לה, באותו רגע זה איזשהו רגע שהיא מינה ובגלל זה היא קנתה. הוא עשה לה איזשהו לחץ. מכירים ככה שיטות של מוכרים? תעשי, זה טוב, הרבה אוהבים את זה, זה אצל אנשים עשירים, זה פה ושם. היא ככה בלעת הרגע, בגלל שהיא הייתה ככה במוזה של קנייה, במוד של קנייה, היא קנתה וקנתה וקנתה וקנתה, והיא התחרתה על זה. אוקיי, יום אחרי זה היא כבר התחרתה על זה. אתם יודעים למה היא התחרתה על זה? כי היא לא כיוונה גבוה. ואני אומר דבר כזה היום, זה המסר. מי שיכוון גבוה, יצליח. לא יכול להיות מצב שאני יכוון אמצע ואני אצליח בטירוף. אני לא רואה דבר כזה, אני לא מכיר חיה כזאת. אני באמת לא מכיר חיה כזאת. אני אומר, וואי, תכוונו גבוה, יהיו כישלונות, בסדר. תכוונו גבוה, לפעמים דברים לא יעבדו, בסדר. הכל טוב, זה חלק מהדרך. בואו ניתן רגע דקה דומיה עכשיו לדבר הזה. אוקיי. איזה צליל הכי ארוך שמעתי בחיים. בסוף המסר, אין דבר כזה בשביל להצליח, ואני אגיד את זה בצורה הכי פשוטה שיש.
מי שרוצה להצליח, חייב לכוון גבוה. ומי שיכוון גבוה, יצליח.